חוק ה-20 דקות זה חוק אהוב עליי במיוחד. מה זה אומר? אתם מכירים את המטלות האלה? שרק כשאתם מתחילים לחשוב עליהן, אתם חושבים כמה מבאסות, ארוכות ומסובכות, ואין לכם כוח עליהן? זה יכול להיות מלא מטלות, זה יכול להיות כמו להתחיל לכתוב עבודה סמינריונית לאיזה תואר, זה יכול להיות לסדר את הסלון המבולגן, זה יכול להיות לכתוב איזשהו דוח שאתם צריכים לעבודה, לעבוד על איזו פרזנטציה חדשה וענקית, ואתם מסתכלים על המשימה הזאת וישר חושבים, יואו, אני לא אצא מזה בחיים, או אין לי כוח. אז מה חוק ה-20 דקות בעצם עוזר לנו ואומר לנו? אל תיגשו למשימה לפי ההתחלה והסוף שלה, אלא בעצם תשימו שעון, ממש פיזית שעון מעורר בפלאפון, תגידו, עכשיו אני 20 דקות על המשימה הזאת, רק 20 דקות, לא יותר. בלי הסחות דעת, פלאפון בצד על השעון המעורר, אם אפשר אני שם לעצמי מוזיקה ברקע, ו-20 דקות. עכשיו אני ניגשת לסלון המבולגן שלי, ו-20 דקות אני מסדרת. מה שיצא, יצא. ברוב המוחלט של המקרים, אנחנו מגלים שהמשימות לא כאלה נוראיות, שאני יכולה ב-20 דקות לסדר את הסלון, מה שהיה נראה לי כמשימה של 3 שעות, שאיזושהי עבודה סמינריונית, אמנם לא סיימתי אותה, אבל התחלתי כבר חלק מאוד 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 מהותי ממנה, ויש לי שם דריסת רגל ממש משמעותית, שאיזשהו דוח משעמם ומבאס שהייתי צריכה לעשות בעבודה, התקדם בצורה ממש ממש טובה, אולי אני אפילו לקראת הסיום שלו, ואז בפעם הבאה שאני אגש להמשיך את המשימה, כבר התחלתי אותה, והיא כבר במקום ממש טוב, מה גם שאני יכולה כל פעם להשתמש בחוק הזה, כלומר, כל פעם שאני אמשיך את המשימה, עוד פעם אני שמה לעצמי 20 דקות, וזהו. זה אחד החוקים האהובים עליי, אני משתמשת בזה המון המון, כמעט כל יום בחיי הפרטיים, והוא מאוד מאוד עוזר להתחיל משימות ככה שאין לנו כוח עליהן, שהן מבאסות אותנו.